בדרך למעבר ענק, ביירן מינכן סימנה את דניאל פרץ. על רקע ההתעניינות מקבוצות באירופה, באיטליה מדווחים כי שוער מכבי תל אביב סומן על ידי הענקית מבוואריה כאופציה לשער במקום נויר הפצוע וזומר שעזב. פרץ מחזיק בדרכון גרמני, ולפי הדיווח של העיתונאי לוקה בנדוני, מעניין את המועדון שבחן את האפשרות להביא אותו. חשוב לזכור כי ביירן מינכן עדיין חסרה את השוער הבכיר שלה, מנואל נויר, שסובל מפציעה לאחר תאונת סקי. ביירן מחפשת שוער כבר זמן רב, כשבין היתר נשקלו אפשרויות כמו דוד דחיה וסטפן אורטגה ממנצ'סטר סיטי. נכון לעכשיו, מי שפתח בשער של ביירן מינכן היה השוער המחליף סוון אולרייך. נויר עצמו אמור לחזור מהפציעה באזור אוקטובר. כזכור, פרץ משך כבר תשומת לב מקבוצות באירופה בעקבות הקמפיין המוצלח שלו עם הנבחרת הצעירה. על פי הדיווחים, מרסיי רצתה להנחית אותו, וגם אוניון ברלין סימנה את שירותיו של השוער הישראלי. כעת, הבווארים הענקים הצטרפו לרשימה המפוארת.